אוקיי. יש לי איזה OCD, ואני אוהב את הסדר שלי, איך שהחלטתי שיהיה סדר, אז כאילו אם אני, יש לי איזשהו סדר, ואני באיזשהו שלב אמרתי, ככה אני רוצה את הסדר שלי, מאוד קשה לי לעשות שינויים. אבל אני מנסה לשנות טיפה זוויות, וטיפה לקרב את המיקרופון, כי נדמה לי שהסאונד פשוט קצת שקט, בכל מקרה, בסדר, נראה איך זה ילך, אני... סוני טכנולוגיה. טוב, אז פאקינג שיט. ה-Q&A האחרון, לא היו הרבה שאלות, הייתה איזו שאלה ממש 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 טובה, שאני רוצה שנדבר על זה. מישהי שאתה שאלה שאלה שתי חלקים. אגב, כאילו, אתם שולחים לי שאלות, תרגישו חופשי, פשוט זה כאילו לא חייב להיות בקוביה של השאלות, אפשר פשוט לשלוח לי כתגובה לסטורי, כאילו... סבבה לגמרי, ואז אתם לא מוגבלים בכמה אתם כותבים. אני בפועל לוקח שאלות בכיף, כי זה נותן לי נושאים לחפור עליהם, ואני נהנה לעשות את זה. אז כאילו באופן כללי, כשאני מעלה סטורי, זה כדי שכזה טיפה ליצור לזה אנשים תגובתיות, של אולי יש להם איזה משהו לשאול, אבל הם פשוט אמרו, אולי זה לא זמן טוב, אולי, לא יודע, מאיזושהי סיבה כזו או אחרת, אבל שתמיד חופשי לא בעיה. וזה כזה נותן לי קצת נושאים לפודקאסט, לעשות, אבל כאילו אם יש לכם שאלות תרגיש חופשי בכל מקרה. השאלה הייתה, תוכל לדבר על פציעות בקרוספיט? מרגישה שכל מי שאני מכירה נפצע רציני או פצוע, מפחיד אותי מלעלות במשקלים גם כשאני יכולה, מאחר ואני גם מתאמנת באימוני קבוצה ואין תמיד מאמן עליי. אוקיי, היה לי מעניין, אז לפני ש... כאילו כמובן אמרתי אוקיי אני אדבר על זה, היה לי מעניין, אז דיברתי עם שואלת השאלה באופן פרטי, שואלתי אותה, מתוך סקרנות נטו, כמה אנשים פצועים את מכירה ומה אופי הפציעה? היא אמרה שהיא מכירה ארבעה פצועים עכשיו, באופן שממש מגביל להם את התנועה, אחת מדדליף כבד, שהיא ממש מוגבלת בגב, אחד בגב מבק סקווט, עוד אחד בברכיים, שזה ממש דפק לו את הטווח תנועה, שזה אחת מדדליפט, אחד בגב, ואחד בברכיים. אוקיי, אז אולי פשוט פספסה. אוקיי, זה שלוש תיאורים, אבל היא אמרה ארבע פצועים. נגיד ויש עוד פצוע, והיא כזה שכחה פשוט לרשום אותו. אז לרשום מה הפציעה שלו. פציעות בקרוספיט, ג'יזוס. א' כל, ארבע פצועים בזמן נתון. להכיר ארבע פצועים בזמן נתון זה די מרשים. אני... זה כאילו אשכרה, זה אשכרה נשמע מדהיג. אני לאורך... מתי הלכתי לכיכר אתרים פעם ראשונה? הייתי בין 20, נראה לי שהייתי בין 20, 32, עכשיו 12 שנה שבה אני באיזשהו מובן פעיל במועדוני קרוספיט, בין אם התאמנתי במועדוני קרוספיט, בין אם אימנתי במועדוני קרוספיט, ואחרי זה ליווי אנשים שעושים קרוספיט, ואני בקשר עם מאמנים כל מיני שעושים קרוספיט, אז אני כזה, לא יודע, די בפנים, אני מניח שרמת ההיכרות שלי עם כמות אנשים היא לא זהה למישהו שאולי מתאמן עם מקום שיש בו אולי מעל 400 מנויים, ואני לא יכול להגיד שב-12 שנים האלה בו זמנית הייתי יכול להגיד שאני מכיר 4 אנשים פצועים ברמה שממש מגבילה להם את ה... ממש מגבילה אותם, שזה אגב אנחנו נתייחס לזה. אז א' כל זה כן די מדהיג, אני לא יודע איפה היא מתאמנת, אבל זה נשמע רע. אולי זה רק נשמע רע, ואנחנו נדבר על למה אולי זה רק נשמע רע. אבל אם זה באמת המצב, והאנשים האלה האשכרה מוגבלים, ארבע אנשים בו זמנית, זה לא משהו טוב למועדון, זה כאילו, והכל זה גם מתרגילי כוח, לא תגידו, שזה גם משהו שאנחנו נתייחס אליו, אבל לא תגידו שזה בא מריבוי חזרות במתכונים שאנשים דופקים לעצמם כתפיים, שזה קצת יותר, כאילו, כביכול, הייתי רוצה להגיד שזה קצת יותר שכיח, כן? כי אנשים בדרך כלל אגו ותחרותיות במתכון, ואנשים אולי עושים משהו שהם לא אמורים לעשות, ואולי הם כזה לא לגמרי מודעים לעצמם באותו רגע, והדופק גבוה, וזה כאילו אוקיי. וכל הקיפינג וזה, ואנשים שאולי אין להם מספיק כוח לסטריקט פול-אפ, אז פציעות כתפיים זה כזה משהו שאמור, כי כביכול, אני רוצה להגיד אמור, כי אנחנו לא רוצה שאנשים יפצעו, אבל כביכול אמור להיות יותר
שכיח בקרוספיט, כן? בגלל פשוט הנפח הגבוה של תנועות קיפינג על המתח וכמות האנשים שאולי אין להם כוח בסיסי לעשות את הדברים האלה. אז, והם עדיין עושים, כי שוב, כמעט כל אנשים, תחרות ורבק. אבל לא, מדובר בפציעות מתרגילי כוח. תרגילי כוח שהרבה יותר קל, בסטינג קבוצתי, הרבה יותר קל כזה סוג של מאמן, לא יודע, להיות מודע למה קורה, למה הולך בסביבה, הרבה יותר קל בו זמנית להסתכל, כי בדרך כלל, אם יש לנו אימון קבוצה, שוב, אני לא יודע איזה מועדון זה, אני לא יודע מה המצב, אבל נגיד גם בסיטואציות הכי כאלה עם המון אנשים, כשהייתי עובד בפתח תקווה, אני יכול להגיד מה, 20 ומשהו אנשים באימון קבוצה ועושים תרגיל הכוח, זה לא שכולם עושים את הסקוואט באותו רגע, לא שכולם עושים את הדלף באותו רגע רוב הזמן, כן? לפעמים יש עבודת אימום, אבל בדרך כלל כשיש עבודת כוח ברוב הזמן, אז זה סוג של כזה, לא כולם ניגשים באותו הזמן, גם הרבה פעמים זה קבוצה גדולה שאנשים, אנשים עובדים על אותו מוד בזוגות או בשלשות, אז למאמן יש סוג של הזדמנות לראות לפחות כזה, אם לקחת צעד אחורה, הוא יכול לראות שלושה אנשים עובדים בו זמנית, ואז מתחלפים, אז זה לא כזה אמור להיות קשה לעצור אנשים שאולי מגזימים, לתקן טיפה טכניקה, להוריד משקל מאנשים שאולי הטכניקה שלהם נשברת, וזה כאילו זה אמור להיות סבבה. עכשיו פה ושם תקרה פציעה, אוקיי, אבל ארבע אנשים בו זמנית זה, אם זה באמת המצב, אני לא הייתי ממליץ על המועדון הזה, אני לא יודע מה זה המועדון הזה, אני לא הייתי ממליץ עליו. אז אוקיי, אז נעזוב את זה הצידה, כן? נגיד, זה כזה סוג של, אם באמת זה המצב, זה לא טוב, זה חד משמעית לא טוב, ואני חד משמעית מבין אותה שהיא מפחד עליו משקלים, כי אם זה מה שאני הייתי רואה, סביר להניח שגם אני הייתי מפחד עליו משקלים. עכשיו, אני מן הסתם מודע לעצמי, אני מודע לתחום הזה, אני פחות או יותר יודע, אני יודע איך להתאמן, וכאילו אני יודע לעקוף את הסיטואציות, אבל סתם לצורך העניין, אם הייתי בא לא יודע, אם הייתי מנסה משהו שאף לא ניסיתי, ג'יוג'יצו, כן? והייתי קופץ לאיזשהו מקום של אימוני ג'יוג'יצו, וכזה, תוך כדי שאני לומד ומתאמן וכולי, אם הייתי שם לב ומדבר עם אנשים במקביל ש, לא יודע, ארבעה פצועים, שוואלה, זה קרה כי, לא יודע, בסיטואציה הזאת, והסיטואציה די דומות, זה מאימוני כוח, אז לא יודע, בג'יוג'יצו אולי זה, אני לא באמת לא יודע, מספרינג. אם בכלל אפשר לקרוא לספארינג בג'יוג'יטו ספארינג, אני לא יודע. אבל כן, הייתי מפחד לעשות את זה, הייתי כזה, פאק איט, אני עושה את זה, אני רוצה לעשות נשים אחרי זה, אני לא הולך לדפוק לעצמי את הכתפיים. אז כן, אני חד משמעית מבין אותה, וזה באמת נשמע רע. עכשיו, בגדול זה כאילו, אני אסכם, אם זה באמת, באמת המצב, זה כן סיפור די מטריד, וזה כן משהו שהוא לא אמור להיות, זה כן משהו שאנחנו בקרוספיט לא רוצים שיהיה, וזה חד משמעית יוצא מהסטנדרט של מה בדרך כלל אנשים נפצעים ממנו בקרוספיט, ואנשים בדרך כלל נפצעים בקרוספיט לא כל כך באימוני כוח, כי אמור להיות מאמן, אמורה להיות תוכנית. זה המקום שיותר קל לשלוט בו מבחינת של מה אנשים עושים ולהגביל אותם אם צריך, או להפך לדחוף אותם אם צריך. זה מקום הרבה יותר קל לעשות את זה בחלק של הכוח. איפה שזה קשה יותר זה המטקון, כי לפעמים גם אם תגידו לבן אדם לעצור ולא לעשות את זה, יכול להיות שהוא ישחיל את החזרות האלה כשלא נשים לב, כשאנחנו מסתכלים מישהו אחר, כאילו הרבק, התחרותיות, אנשים מגיעים לעצימות גבוהה, הנפח הגבוה יותר של החזרות, שיכול להיות קריטי אם לבן אדם נגיד אין באמת כוח בסיסי, סתם דוגמה, מישהי לא באמת יכולה לעשות מתח סטריקט, אפילו לא אחד, אבל תופרת בגלל אופי האימון פשוט יוצא שהיא תופרת באזור ה, לא יודע, 80, 90, 100 חזרות של קיפינג פול-אפס, כן, זה יכול ליצור פציעה מעומס יתר, וזה משהו שכזה, אוקיי, אני יכול לראות איך הדברים האלה קורים, וקשה יותר להגביל שם, עדיין אפשרי, קשה יותר, כי אנחנו מתחילים ללחם לא רק בתוכנית וביכולת שלי לעצור אנשים ולראות אותם, אלא באגו של אנשים. אז, כן, זה פשוט קשה יותר, אבל בכוח זה הרבה יותר קל, אז אם זה באמת המצב, זה חד משמעית בסה, זה לא אמור להיות, וזה לא מה שציפיתי שהיא תגיד כשהיא אמרה הרבה פציעות בקרוספיט, אז כן, זה רע. אז הייתי שוקל, אני אשכרה הייתי שוקל לנסות להחליף מועדון, כי זה חרא, זה כאילו זה מצב ממש גרוע. עכשיו, מה יכול להיות, למה זה אולי לא באמת כזה נורא, ואיך יכולים להסתכל על זה בדרכים שונות? אז קודם כל,
אנחנו, כל הפציעות שהיא אמרה שזה 3 מתוך 4, אבל אני יוצא מנקודת הנחה שגם הרביעי כנראה משהו דומה, כי זה ספציפית גרם לה לדאוג מלעלות משקלים בחלקים של הכוח, אז אני מניח שגם הבן אדם הרביעי נפצע סוג של באותה צורה. וכל זה נקרא מאימוני כוח, זאת אומרת מסקוואט, מדדליפט ויכול להיות עוד דברים. אבל זה, א' כל זה משהו שחד משמעית יותר קל לנהל עומסים איתו, וזה משהו ש... הרבה יותר קל להשגיח עליו. אבל, קודם כל צריכים להבין שלפעמים באימוני קבוצה, אנשים שמתאמנים באימוני קבוצה, כל העניין של הדיבור על כאב הוא מאוד סובייקטיבי, ולפעמים אנחנו אולי לוקחים את מה שאומרים, אם אנחנו לא יודעים, כן? אנחנו לוקחים את מה שהם אומרים טיפה קשה מדי, ויכול להיות מצב שבו מישהו באמת עשה דדליפט, ובאמת נתפס לו הגב, כי הוא עשה דדליפט כבד, ואולי היה אימון עם אופי של הרבה חזרות, או לא משנה מה, ובאמת נתפס לו הגב ממש חזק, ובאמת הגביל אותו, אבל נתפס לו בקטע של דומס, כאילו פשוט הגב תפוס, כמו שאם הייתי עושה הרבה בייספ קרולס, אז הבייספ שלי היה פתאום מעבר למה שאני רגיל, אז הוא היה נתפס והיה מפריע לי במהלך הימים הקרובים. ואז אם זה משהו כזה, וזה יכול להיות משהו כזה, כי לפעמים אנשים אולי הם מדרגים את זה כסוג של וואו, זה ממש דפק לי את הגב, ובתכלס זה לא, זה כאילו כן, זה לא נעים, כן, אבל זה, הם לא באמת מוגבלים. אז השאלה היא פה, כשאומרת שהם מוגבלים, השאלה היא האם הם מוגבלים ועדיין מגיעים לאימוני קבוצה ועושים את האימונים, ובאים כזה פשוט מורידים טיפה משקל, לא עושים את כל התנועות, כי אז אמנם זה לא אידיאל, אבל לא הייתי קורא לזה מוגבלים. כאילו שוב, לא הייתי גם קורא לזה פציעה, וזה הרבה פעמים משהו שכן יכול לקרות, אנשים כן יכולים לבלבל, לא לבלבל, הם פשוט מגדירים את זה ככה, הם לא יודעים יותר טוב, וזה בסדר. ואז אנשים שאולי עושים קרוספיט, ונתפס להם ממש אגב בדדליפט, אולי הברכיים קצת כואבות מעומס יתר, כזה מתחת לברך, הרצועה שם כאילו קצת כואבת, וזה מפריע. כן, זה דברים שיכולים לקרות, לא הייתי מגדיר אותם כפציעה, אבל אנשים חד משמעית יכולים להגדיר אותם כפציעה, וחד משמעית יכולים להגיד שזה ממש מגביל אותם, כשבפועל הם עדיין מגיעים כל יום ועושים את האימון קבוצה, פשוט עם קצת התאמות. אז הייתי אומר, וואלה, זה לא כזה נורא, וכנראה מה שהם חווים, זה לא באמת כזה קשה וכזה מגביל כמו שמתארים את זה, והם יותר כזה סוג של... שוב, הם לא יודעים יותר טוב, כן? אז בשבילהם אולי זה הרבה יותר מאשר אם הם לא היו עושים כלום אף פעם, והם אף פעם לא הרגישו את זה, אז חד משמעית יש בזה אמת, אבל זה לא באמת כזה נורא. אז יכול להיות שזה זה, ויכול להיות שפשוט זה יצר שיח במועדון ספציפית סביב הדברים האלה, וזה פשוט נשמע יותר נורא ממה שזה באמת. זה גם חד משמעית יכול להיות המקרה, ואז הייתי אומר, זה דברים שקורים כשאנחנו דוחפים, זה דברים שקורים כשאנחנו מנסים להיות טובים יותר במה שאנחנו עושים, זה דברים שאנחנו בסופו של דבר יהיה קשה לעקוב אחריו, זה צריך שממש יהיה איזשהו מעקב הרבה יותר אישי במועדון, והדברים האלה יקרו, והאנשים שעושים את הדברים האלה, אם זה כזה סוג של הם רק בשנה, שנתיים הראשונים שלהם בקרוספיט, הראשונות שלהם בקרוספיט, אז הם יחוו את זה עוד יותר, והם יתרגלו לזה, והם יבינו איפה הגבול הזה, וזה סוג של יהיה חלק מהחיים שלהם ביחד עם כושר. עכשיו, לא אומר של להיות מוגבל ופצוע זה חלק מזה, אבל סוג של דברים קטנים, כי כאילו, כן, אם פתאום נכנסתי לאיזה צ'אלנג' ועשיתי 100 סטפ-אפס, ככה עם החבר'ה, וקצת אחרי זה כואבות לי הברכיים ומגבילות אותי לאיזה שבועיים, כן, זה יקרה. כאילו, כן, אתה לא הולך לעשות 1,000 סטפ-אפס במחשבה של אני 100% יצא מזה בלי שום כאבים אחרי זה. זה משהו שיקרה אם אני אעשה פתאום אימון עם המון דדליפטים, וזה משהו שלא עשיתי תקופה ארוכה. כן, זה מה לדפוק את הגב. כאילו, לא לדפוק את הגב בקטע של אני מוגבל לסוף חיי ואני נחה. לא, אבל כן, הגב יתפס. והוא יפריע. והוא יפריע למשך כמה, לא יודע, במזר רק לשבוע, ואולי אפילו יותר. וזה דברים שיקרו. כל עוד אנחנו מנסים למתוח את הגבול, אנחנו מותחים את הגבול, ועם זאת, אנחנו מותחים את הגבול, אז הדברים האלה חד משמעית יקרו, וככל שאנחנו יותר זמן בכושר, אנחנו סוג של יותר כאלה אדישים לדברים האלה.
כי זה כאילו זה שם, ואנחנו כבר לא מגדירים את זה ככאב. אני חושב שאם מישהו שאף פעם לא עשה כושר היה נכנס פתאום כזה לתוך הגוף שלי ומרגיש את מה שאני מרגיש, הוא היה מגדיר הרבה דברים ככאב שאני לא מגדיר ככאב. חד משמעית היה מגדיר שהמפרקים שלו מתים, כאילו הפרקי כף היד כנראה היה אומר פאק, מה הבן אדם הזה עושה עם החיים שלו? צריך לבדוק את זה ב-100%. ואני כאילו, זה כאילו חלק מהעובדה שאני יודע שזה קורה, כשיש לי הרבה סנאצ'ים וקלינים וזה בסדר, ואני כזה, אני יודע שזה מתחיל, ואז כשהעומסים טיפה יורדים, המשקלים יורדים, זה קצת לוקח זמן וזה עובר, אבל גם המרפק שלי פה, כשיש לי הרבה קלינים, כאילו, כן, מישהו כנראה נכנס ואומר, פאק, הבן אדם הזה הולך למות, כנראה מישהו שאף פעם לא חווה את זה, בשבילו זה יהיה משהו, וואו, מה זה הדבר הזה? כאשר למישהו יותר מאומן, עם יותר ניסיון, זה יכול להיות שכזה, חלק מ... אז זה. דבר נוסף, וואי, ברח לי לגמרי מהראש, אבל זהו, אז בגדול זה מה ש... זה מה שזה יכול להיות, כן? זה לא שזה בהכרח משהו נורא, ויכול להיות שזה משהו שהוא די סטנדרטי. אז זה באמת, זה באמת קשה להגיד, כי אנשים יכולים להגזים מה שהם מגדירים ככאב. ואני מאוד מקווה שזה לא אמיתי. עכשיו, וואי, אני מת לי המוח, רגע, שנייה. טוב. אז ממש, היה לי איזה בלקאוט. אז עוד דבר נוסף שרציתי לדבר עליו, שיכול להיות, וצריך להבין, שיכול שזה פשוט מקרה כזה. יכול להיות שזה פשוט, באמת, סוג של משהו כזה, חד פעמי, שבאמת קרה, וכנגד כל הסיכויים, כאילו פחות או יותר בו זמנית, באותו מקום. חד משמעית, דברים כאלה, כאילו, זה יכול לקרות, כן? זה פשוט משהו שיכול לקרות. ואני חושב שההבדל הוא, ששוב, בגלל שהיא דיברה דווקא על תרגילי כוח, אני לא יכול להתעלם מהעובדה שאנשים עושים את אותם תרגילים גם בחדר כושר, ואנשים עם עוד פחות עיניים מקצועיות עליהם עושים את זה בחדר כושר, וסביר להניח שגם עושים את זה הרבה יותר גרוע בחדר כושר, עם טכניקה הרבה יותר גרועה, עם הרבה יותר אגו בחדר כושר. אני פשוט חושב שבגלל שבחדר כושר אין סוג של קהילה שמדברת עם עצמה, אז אנחנו לא כל כך שומעים את הסיפורים האלה בחדר כושר. אבל חד משמעית הדברים האלה קורים בחדר כושר. פשוט בקרוספיט, בגלל שזה קהילה, אנשים יותר מדברים אחד עם השני, אז יש יותר כביכול מודעות למי פצוע, מתי פצוע, איך קרה לו וזה. כשבחדר כושר מישהו נכנס וכזה נפצע, ואולי איזה בן אדם לידו שם לב, ואולי היה צריך לעזור לו, אז הוא יודע, אבל חוץ מזה, אף אחד לא באמת הולך לדעת על זה, אז זה סוג של כזה נבלע בתוך עצמו ולא יוצא לאור. אבל הדברים האלה עוד יותר כנראה קורים בחדר כושר. סביר להניח, עוד יותר והרבה יותר קוראים בחדר כושר. זה לא ספציפי לקרוספיט, במיוחד איך שהיא תראה את זה. כמו שאמרתי קודם, הייתי מצפה שזה יותר משהו עם הכתפיים, סביב הקיפינג והמטקונים, אבל לא, זה דווקא מתרגילי כוח, אז אני אומר פה ב-100%, בחדר כושר זה קורה הרבה יותר. הרבה הרבה יותר, וכנראה הרבה יותר הרבה יותר חמור, כי הדברים שם הם ממש בלי שום כאילו השגחה, וזה ודאי. אז לא הייתי מפחד מזה במובן של דווקא בקרוספיט, או הייתי מגדיר את זה כמשהו שהוא קרוספיט ספציפי. זה אשכרה, סביר להניח, קורה יותר בחדר כושר. ב-100%. ומבחינת הפחד שלה לעלות משקלים, אין פה כל כך מה, כאילו, אני יכול להבין אותה. וכמו שאמרתי, אם הייתי בסיטואציה דומה במקום שאני לא מבין ולא מכיר, אז אני גם הייתי מפחד רצח להמשיך לעשות את מה שאנשים נפצעו ממנו. אז לצערי, אין לי פה משהו, אני רק יכול להגיד שאם עושים את זה נכון, ואם עושים את זה טוב, ואם יש השגחה, ואמורה להיות השגחה במועדוני קרוספיט על הדבר הזה, הדברים האלה, הסיכוי שהם יקרו הוא משמעותית, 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 הרבה יותר נמוך. ואם את, היא, מרגישה שזה לא מה שקורה במועדון שלך, הייתי חד משמעית ממליץ לעבור למועדון אחר.
כדי לקבל יותר ביטחון וחוויה חיובית יותר מהתקדמות במשקלי עבודה, כי זה כן יהיה משהו שלא הייתי מוותר עליו, במיוחד אנחנו מסתכלים על קרוספיט ולהשתפר בקרוספיט וכושר כללי, זה כן יהיה בין הדברים היותר חשובים, אם לא היותר יותר חשובים, כדי להשתפר גם בקרוספיט, אבל גם כדי להיות פשוט בריאים יותר, וזה פשוט ישתלם לנו הרבה יותר מרוב המרכיבים האחרים שאנחנו עובדים עליהם בקרוספיט. אז שוב, אני מבין, בסה. אין לי כאילו, אני מבין את החשש, ואם זה, כל מה שאני יכול להגיד זה שאני עדיין הייתי מעודד אותך להמשיך להתקדם שקלי עבודה, לנסות ללכת נגד הפחד ולהתקדם. עם זאת, זה חייב להיות מודרך בצורה כלשהי, זה חייב להיות עם איזושהי השגחה, לא אמור להיות מקרה, לא משנה באיזה מועדון, לא אמור להיות מקרה שבו עובדים בעבודת כוח, ואת צריכה להיכנס לסט כבד, ואין עלייך עין משגיחה, לא אמור להיות מקרה, ויכול להיות שהמאמין מסתכל על מישהו אחר באותו רגע, וזה בסדר, אפשר גם לגשת ולבקש ממנו להסתכל, זה בסדר גמור, וזה אמור לקרות. ואם עדיין, למרות שאת מבקשת, זה משהו שלא קורה ואין עליך השגחה, לעבור מועדון, זה חד משמעית, כאילו, זה לא אמור להיות. במיוחד בדברים האלה. חד משמעית לעבור מועדון. זהו. כל מה שרציתי לדבר על בנושא הזה. בהמשך היא ביקשה ממני לדבר על למה דווקא אימוני כוח כל כך חשובים ולמה חשוב להתקדם במשקלי עבודה. זה הפודקאסט הבא.